וזו הזריגה, הנה, יש. כן, אז נעשה חקירה עם פיתול, יש פה משהו מעניין. אז אנחנו מבגרות, איזה בגרות זאת? אה, זה, אוקיי, זה 2009, 806. זה ישן מדי? מועד, זה מאוד מייצג. מועד ב', מועד ב', רגע. זה מועד ב', קיץ, וזה שאלה 8. אני בוחר לכם דברים טובים, לא מייצגים, לא דברים מהשולה. אוקיי, אז התרגיל הולך ככה. F של X שווה X פחות A חלקי X פחות B, כאשר A פסיק B גדול מ-0, ו-A שונה מ-B. אוקיי, מה עכשיו אומרים? המשיקים בנקודות החיתוך עם, עם הצירים מקבילים זה לזה. סעיף א', הוכח A שווה שני B. סעיף ב', אוקיי, רוצים את הכל. אז בצד, אסימפטוטות, זה הסדר שמבקשים, אסימפטוטות, ג', עלייה סלש ירידה, ד', חיתוך צירים, תחומי, הם כותבים גם במילים וגם מציירים, אני קורא לזה מחייך בוכה, כלומר הם מבקשים נגזרת שנייה פה. ו, שרטוט, ז, שרטט את F של X עם B קטן מ-0, אוקיי, עם B קטן מ-0. אני אעשה לכם בלי קשר שיעור, שיעור הבא, על כל מיני משחקים של שיקופים והזזות וכאלה, זה מזכיר את סעיף זין פה. אוקיי, תעתיקו רגע, נראה שהעתקתי טוב. F של X שווה X מינוס F ו-X מינוס B, A ו-B חיוביים, A שונה מ-B, המשיקים בנקודות החיתוך עם הצירים מקבילים, צריך להוכיח שA שווה שני B, ואז למצוא, הנה, מאוד מנחים אתכם מה לעשות. אסימפטוטות, עלייה וירידה, חיתוך, תחומי בוחר מחייך, שרטוט, ואז מחרטטים איזה סעיף זין כזה. אוקיי, אז תעתיקו שנייה. טוב, אוקיי, זה כל הדברים פה, אולי חוץ מזין שיש פה איזה חשיבה, זה דברים טכניים שאתם צריכים לדעת לעשות. אז אנחנו נתחיל. עידו, אבל אתה אומר, המשיקים לנקודות החיתוך עם ציר עם מקביל, אלא המשיק לנקודות החיתוך עם ציר Y, או שX ו-X או Y, איך אפשר להבין את הקומבינציה הזאת? צריכים למצוא נקודות החיתוך. בוא נמצא את נקודות החיתוך וזה יענה לך. אם זה לא משוואה ריבועית, כנראה זה זה וזה. אני מניח, נכון? אבל תיאורטית מה שאת אומרת, נכון יכול להיות שזה שני ה-X'ים דווקא. לא נראה לי שיהיה פה שני ה-X'ים. אז בגלל זה כאילו, יש פה רק אופציה אחת. אוקיי, בוא נמצא קודם כל, כמו שאת אומרת, את נקודות החיתוך עם הצירים. בוא נציב פעם אחת X שווה 0 ופעם אחת Y שווה 0. בכלל נראה על מה מדברים איתי. כשנציב X כשנציב X שווה 0, מה נקבל? 0 פסיק. אז A חלקי B. וכשנציב מה? y שווה 0 נקבל 0 שווה x פחות a, כי המכנה נופל, אז x שווה a, אז זה a פסיק 0. טוב, אז זה עונה לנו על השאלה, נכון? אז ברור איזה נקודות מדברים, מדברים על זאת ועל זאת. אם היו 3, אז היה לי באמת קצת בעיה. אבל אין 3, לכן אין בעיה. אוקיי, y tag שווה. אם מדברים על מקבילים, זה אומר שהשיפועים שלהם זהים. אז אנחנו נגזור, נקבל את השיפוע באופן כללי. כשנציב x שווה 0 נקבל את השיפוע של זה, כשנציב y x שווה a נקבל את השיפוע של זה, ומה נעשה לשיפועים האלה? נשווה כי הם אותם שיפועים. אז בואו נגזור. עכשיו זה תרגיל הצבא. תרגיל הצבא, אני לא צריך אפילו טוב, בגלל הסיבוכיות פה נמוכה, אבל בעיקרון לא צריך לסדר את זה יותר מדי. טוב, נגזרת של הלמעלה זה 1 כפול הלמטה כמו שהוא, פחות. נגזרת של הלמטה זה גם 1, כפול הלמעלה כמו שהוא, חלקי הלמטה בריבוע. בוא בכל זאת נסדר את זה, כי באמת הסיבוכיות פה היא לא גבוהה.
x פחות x הולך ליפול לכם, ואז יהיה לכם פה מינוס b פלוס a. אז זה פשוט a מינוס b. מקווה, אני יודע. אוקיי, גזרתי. מה המשמעות של הנגזרת? אני מזכיר לכם. זה לא שגוזרים ומשווים לאפס ככה על הדרך, זה לא עובד ככה. הרבה תלמידים, השוויתי לאפס לא יוצא לי. זה לא עובד ככה. מתי משווים לאפס? לא דיברו פה בכלל על קיצון, אז זה לא עפים על האפס הזה. יפה. צריך פעם אחת, זה שיפוע ממשיק בכל נקודה. אומרים שאם תציב אפס ואם תציב a, יצא לך שיפועים מקבילים. אז פשוט נעשה את זה. כשנציב x שווה אפס, נקבל y tag שווה a מינוס b חלקי b בריבוע, וכשנציב x שווה a, נקבל ש-y tag שווה a מינוס b חלקי a מינוס b בריבוע, שאפשר לצמצם את זה, ל-1 חלקי a מינוס b. הצבתי את מה שאמרו לי. ועכשיו אמרו לי שהשיפועים האלה זהים, כי הם מקבילים, אז אנחנו נשווה ביניהם. אז a מינוס b חלקי b בריבוע שווה ל-1 חלקי a מינוס b. כפל אלכסוני כזה, a מינוס b בריבוע שווה b בריבוע. מה כדאי לעשות? לפתוח. זה אפשרות אחת, לאפשרות היותר אלגנטית. כבר עכשיו להפעיל שורש. אוקיי. בסדר? גם לפתוח היה בסדר. אז כשמוצאים שורש, רק לא לשכוח שתי תשובות. או ש-a מינוס b שווה b, או ש-a מינוס b שווה ל-מינוס b. מה? למה עשית את זה? כשמוצאים שורש זה תמיד פלוס מינוס. זה החוקים של שורש. יש? כשאת עושה x בריבוע שווה 9, אז x שווה ל... יפה. מפה נקבל ש-a שווה 2b, והצלחנו להוכיח מה שהם ביקשו. מפה נקבל ש... a שווה 0. אז זה או המצב הזה או המצב הזה, אבל המצב הזה נפסל, כי הם אמרו לי בתרגיל של a ו-b גדולים מ-0, זה נתון. אז הוכחתי את מה שהם ביקשו. זה מה שהם ביקשו בסעיף א', להוכיח ש-a שווה 2b. ועכשיו, אני רק משהו שכחתי להעתיק לכם, אני חושב שביקשו הכל בעזרת בי, אז אמרו בעזרת בי. כל הדברים האלה הם ביקשו, הבא בעזרת בי. מה אתה אומר? צמצמתי אוקיי, עכשיו הם אומרים, סעיף א', סיימנו, להתחיל לחקור את העסק הזה, אבל הם ביקשו, שכחתי לכתוב, שכל החקירה תהיה עם b. זאת אומרת שהפונקציה שלי, בוא נכתוב אותה מההתחלה, ה-f של x שלי כבר, אני לא כותב אותה ככה, אני כותב אותה כ-x פחות 2b חלקי x מינוס b, ומפה מתחיל התרגיל שלי. אז אנחנו עושים את התרגיל, הנה, ואת שאלתך, מנחים אותי בדיוק. דבר היחיד שלא מנחים אותי, זה אני עושה גם אם לא מבקשים, זה תחום הגדרה. אז תחום הגדרה זה בלי קשר אם מנחים אותי או לא מנחים אותי. אז כמובן x שונה מ-b. ועכשיו יתחיל הסעיפים. אז בואו נתחיל עם סעיף ב'. רוצים אסימפטוטות. אז בואו נתחיל קודם כל עם ה-b הזה. אז בואו נתחיל עם האנכית. אני עושה פעם אחת x שואף ל-b מימין, פעם אחת x שואף ל-b משמאל. עכשיו פה... לא יעזור לכם מחשבון, אז יש שתי דרכים להסתכל על זה. מי שרוצה בכל זאת ברמת המחשבון, פשוט במקום בי מציב 8 ורואה מה קורה לו. אני לא ממליץ לצורת עבודה כזאת, אבל זה ביקורת טובה במחשבון. בלי מחשבון, אז אני פשוט מציב את הבי ורואה מה קורה. כשאני מציב בי אני אקבל מינוס בי חלקי בי פחות בי, שזה 0. זה מספר חלקי 0. מה זה מספר חלקי 0? זה אינסוף. ופה מן הסתם אני אקבל את אותו דבר, זה אין סוף. אז מה המשמעות? ש-x שווה b זה האנכית שלי, האנכית. אופקית. x שואף לפלוס מינוס אין סוף. y שווה, תסתכלו רק על הזניח לא זניח, אלה מספרים, זה זניח, נשאר עם x חלקי x, שזה 1. y שווה, סליחה? b, את ה-b הזה פשוט. בעיקרון אני אמור להציב מספר קרוב ל-b. גם b. פשוט ההבדל יהיה שבאחד זה כנראה יצא מינוס ואחד זה יצא פלוס.
אתה צודק, בגלל זה אני לא צריך לעשות את זה. אם אתה רוצה את הדיוק, אז אני אתן לך את הדיוק. הדיוק זה שאתה מציב בי מימין, אתה מציב בי ועוד 0.001, המכנה פה יצא לך חיובי. אז שלילי חלקי חיובי, יצא לך שלילי חלקי חיובי, אז זה שלילי, זה אפילו מינוס אינסוף אם אתה פדנט. ואם אני אציב בי משמאל, זה כאילו בי פחות 0.001, אז זה יצא לי שלילי. ואז שלילי חלקי שלילי, זה דווקא יצא לי פלוס אינסוף. כלומר, אם אתה רוצה להיות מאוד מדויק, אז תכתוב פה מינוס אינסוף. ואז אני רואה את ההבדל ביניהם. תלונן לך? לא, אני... מה אתה רוצה לדעת? תגיד מה צריך לעשות. בבגרות מספיק גם לא לכתוב את המימין ומשמאל, זה יותר בשבילכם. X שואף ל-B, Y שואף לאינסוף. זהו, זה הסיפור. אתם לא צריכים להיכנס לתורת הגבולות. יש פה עם לימיטים וכאלה, זה אתם לא צריכים, אתם לא נבחנים על זה. מספיק לכתוב את זה ככה. אז Y שווה 1 אופקית. הלאה. אז עשינו את הסימפטוטות. אוקיי, עלייה וירידה זה המשחק של הקיצון. אז בוא נעשה. y tag שווה, האמת כבר גזרתי, מה היה הנגזרת תמיד, אני יכול להתיק אותה כבר. a פחות b. זה היה a פחות b חלקי x פחות b בריבוע, ואמרנו ש-a זה 2b, נכון? אז 2b פחות b זה b חלקי x פחות b בריבוע. זאת הנגזרת שלי. נכון. b הוא חיובי כי זה נתון, ולמטה זה תמיד חיובי כי זה בריבוע. אז אם הביטוי הזה תמיד חיובי, אל תתחילו להשוות אותו לאפס, תקבלו פסוק שקר. אתה רוצה, תשווי לאפס. אם תשווי לאפס, מה תקבלי? בי שווה. אסור לו להיות אפס. אבל איך אני רואה את זה, לא כאילו... תסתכלי על הביטוי, פשוט תסתכלי. לא הבנתי למה אם זה חיובי, אז זה לא... בי הוא תמיד חיובי כי זה נתון. אתה רואה שזה נתון? אוקיי, כן, אבל... אז כל הביטוי הזה הוא תמיד חיובי. כשביטוי הוא תמיד חיובי, אז הגרף תמיד עולה. כשוואי טאג חיובי, הגרף עולה. אז זה פשוט לכתוב את זה במילים. אם מתחילים להשוות וכן, זה סתם להסתבך עם אלגברה שאין לה שום משמעות. אני כותב, y tag תמיד חיובי, ולכן הגרף תמיד עולה בתחום ההגדרה. אז איך הייתי כותב את זה רק לבוחן אם אני רוצה שקט? עולה נקודותיים, יורד נקודותיים. אז מתי הגרף הזה עולה? כל x, אבל חוץ מ... b. אז הייתי כותב פשוט x שונה מ-b. זה כמו לכתוב כל x חוץ מ-b. ומתי הוא יורד? אז אני כותב אף x. זו התשובה הכי טובה. אוקיי, אנחנו בג' סיימנו, ד'. אני חושב שכבר את ד' גם עשינו, חיתוך עם הצירים, אז תנו לי את התשובות. היה 0 פסיק. a חלקי b, אבל... אז a חלקי... זה כאילו a חלקי b זה 2b. זה b. חלקי b. זה 2. אה, זה 2. אז זה 0.2, והנקודה השנייה הייתה לנו... מה היה רק... אה, A, אז זה 2B.0, נכון, אז היה לכם את זה. טוב, גם רואים את זה מיידית פה, נכון? זה קל לראות אם מציבים 0. אוקיי, אז מצאנו את החיתוך עם הצירים. אז זה גם קל פה. טוב, לצערנו הם ביקשו את סעיף A, מה הבאת סבבה? כרגע שנייה. לא, דווקא על הקליק שלך שמתי עין. תצלמו את זה בבקשה, המורה הזה. לא עושה כולו מלמד, לא עוזר, לא עונה בוואטסאפ, לא כלום. גם אוכל לנו קליק ואז לשיעור. עכשיו את הכוח כזה שוקולד על השיניים. אין, אין, אני חייב משהו מתוק בפה. אין, רוצה זה? כן. יאללה. אנחנו בהי. אז אתה מגרה אותי. טוב, אז זה ספיישל בשבילנו, הפיתול הזה קדימה, בואו נעשה. y תגיים, זה לגזור את זה, ושוב, למה את מדברת בפה מלא? אה, היה לי איזה אחד כזה, האם זה y? y תגיים, y. איך זה היה משהו עם מנומס, אני הקראתי לכם את זה. מנומס... נו, מה, בדיחות הגרועות שלך? כן, כן, מה, הבדיחות האלה. חבל, פדיחה. ברח לי, זה פלאסה. אני צריך לגזור את זה. השאלה אם לגזור את זה במתכונת הזאת, או במתכונת אחרת, זה כבר עניין שלכם. מי שגוזר את זה במתכונת הזאת, הוא יגזור לפי מנה. מי שיקפיץ למעלה לדבר כזה, יגזור הכי פשוט בעולם. אז עוד פעם, יש לכם פה כלי עבודה של אלגברי, תחשבו לפני גזירה, חושבים, לא, לא עפים על גזירות. בוא נגזור ככה, יהיה לי הרבה יותר קל. יש לי פה b כפול משהו, b זה כמו מספר, זה b זה נשאר. איך אני גוזר את המשהו הזה? משהו בחזקת מינוס 2.
זה מינוס 2 בחזקת, כפול המשהו בחזקת מינוס 3 כפול הנגזרת הפנימית. כול אחד. טוב, אז ברור שאני אכתוב את זה עכשיו בסימפטי יותר. מינוס 2b זה מינוס 2b, ובמקום הקשקוש הזה במינוס 3 אני מחלק אותו וזה יהיה בחזקת 3. פלוס 3. אוקיי, קיבלנו מקרה מאוד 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 פרטי ויפה, טוב שאנחנו ניגשים לזה. מה אני יכול להגיד על הביטוי הזה? בי הוא תמיד חיובי, אז הוא מונה תמיד שלילי. אבל זה... יפה, הוא ישפיע על הסימנים. זה יצא לנו מקרה, זוכרים שאמרתי לכם שהמכנה תמיד יצא חיובי? אם הייתי גוזר את זה לפי מנה, כנראה הייתי מקבל משהו שהוא תמיד חיובי. אז למה אנחנו עושים קשיבה? למה? כי את צריכה להיות עם ראש פתוח לכל הדברים. תמיד חיובי גם? למטה? הוא לא תמיד חיובי. לא. לא, לא אמרתי. הדבר הזה כן ישפיע על הסימנים, כי יש פה חזקה אי-זוגית. אז אני אעשה את הקו שלי. בלב הכי מה אמרתי לכם לשים על הקו? אמרנו, סיכמנו כבר, תשימו תמיד על הקו, כבר את תחום ההגדרה. סיכמנו, היה לנו איזה דיבור על זה. תחום ההגדרה שלכם... אני ממש אתם... שמה שם על הקו. את בי. את תחום ההגדרה. לא, בלי קשר, אוקיי. ובלי קשר אני שם את הבי שזה מאפס את המכנה פה. כי המכנה פה משפיע על הסימנים. מה שמשפיע על סימנים... לא משווים פה לאפס כמו בקיצור? אוקיי, דילגתי על השלב הזה, זה אותו דבר כמו פה, את רוצה להשוות לאפס, נשווה לאפס, תקבלי אותם סוג שקר. את תשווי לאפס, אוקיי, אם נשווה לאפס נקבל מינוס שני בי שווה לאפס, זה סוג שקר. עוד פעם, זה להסתכל, זה לא רק הטכניקי, לגזור להשוות לאפס, אתם כולכם כבר יודעים. זה להסתכל, ללמוד היום, להסתכל מגבוה על תרגילים יותר. אבל לא בגלל זמן, אתה מציף שם, זה חוץ מהבי. זה תמיד שלילי, מסכימה איתי? כי בי הוא תמיד חיובי, אז הוא בכלל לא מעניין אותי. רק אני יודע שהוא תמיד שלילי, הוא יהפוך לי את הסימנים. וזה ישפיע לי על הסימנים, כי הוא בחזקה אי-זוגית. מי מאפס אותו? אז אני שם את הבי על הציר. עכשיו אני שם אותו בגלל שהוא מאפס אותו, בלי קשר הייתי שם אותו, כי הוא גם תחום הגדרה. עכשיו בואו נציב מספרים משמאל ומימין. עכשיו אני חייב פה להציב מספרים, אבל אסור לי להציב מספרים, כי אני לא יודע מה זה בי. אז תציבו למשל בי חלקי 2, ותציבו למשל 2 בי. רק למטה. אז בוא נראה. כשנציב 2b זה יותר קל. מה זה רק למטה? מה? כן. אין לי מה להציב פה, אין לי פה x. טוב, אז זה מינוס, זה פלוס, אוקיי. בוא נראה. כשנציב 2b נקבל פה משהו חיובי, אבל בגלל המינוס הזה... זה מינוס. זה מינוס. המינוס הזה דופק. אוקיי. כשנציב b חלקי 2, זה מינוס בשלישית זה מינוס, אבל מינוס חלקי מינוס, פלוס. ואז אומר שהגרף פה מחייך והגרף פה בוכה. זה הרמה של החמש. זה כל מה שאתם עשיתם בדיוק אותו דבר, אבל עם טיפונת חשיבה. תראו אותו נכון. לא, אני נלך. בואו נעשה ציור. עכשיו, גם פה יש לכם דרך לעשות ביקורת, ויש לכם דרך לרמות אם אתם טועים, כי בואו נגיד ככה, מה סיכמנו על הפיתול הזה, על כל המשחק הזה? הוא לא מה שיקבע לי את הגרף. מה שקובע את הגרף זה הקיצון. התרגיל גם בלי זה, הוא יסתנכרן לך כבר. זה רק צריך, רק בוא נגיד, לגבות אותי. אפשר לעלות על זה. אפשר לעלות על זה. בדיוק. אז תוכלי לאן, הבנת אותי. אז בוא נראה. איך נעשה את השרבי שם, זה הנקודה? משהו שם לא מסתדר. בי? הנה, עושה למין שתי בי שווה לאפס, לא? טוב, אתה לא הקשבת איתנו, אנחנו כבר זה... מה שלא הקשבת? אז תקשיב לסרטון. תסתכל. רותם. המונה תמיד חיוב, יש שלילי. אז אין לך מה להשוות אותו לאפס, אתה רוצה תשווה, תקבל בסוג שקר. המכנה כן מושפע מהסימנים פה, כי הוא בחזקה אי-זוגית. מי מאפס אותו? בגלל זה שמתי אותו, וחוץ מזה תמיד תשים את תחום ההגדרה, אז בלאו הכי זה יסתנכרן לך. אוקיי, אז בוא נראה. זה בי, לא נוגעים פה. יש לי אסימפטוטה אופקית ב-y שווה 1. הנה y שווה 1 בצד הזה. ו-y שווה 1 בצד הזה. ואם היית גוזר רגיל, אז לא היית מגיע למצב. לא, אם הייתי גוזר רגיל, היה לי פה ברביעית. אבל במונה היה לי x מינוס b. ואז היה מסתדר. מסכים איתך. אבל רציתי גם שתראו מצב, מסכים איתך לגמרי. אוקיי. בואו נעשה חיתוך עם הצירים, היה לנו גם משהו. 0.2. זה פה. 0.2. ו-2b פסיק 0 זה פה. 2b פסיק 0. אוקיי, אז בואו נראה איך הציור הזה ייראה. רגע, וזהו, לא היה יותר נקודות? לא רואה. אז מי, אנחנו יודעים שאנחנו, איפה העלייה וירידה שלנו? אמרנו, הגרף הזה כל הזמן עולה. אז אמרנו, עולים מפה דרך הנקודה הזאת לאסימפטוטה.
אוקיי, ממשיכים לעלות, אז מאיפה אני עכשיו אצא? מלמטה תעלה ולפה. תסתכלי שבלי שרצית, הגרף שלך פה מה עושה מבחינת מחייך בוכה? ופה? אז זה הנדלקת כבר נורא, זה המסתדר. הייתי אונס את זה להיות שם. אבל אני כן צריכה לגזור, נגיד, אבל בלי להגיד ואני לא מבינה מה עושים שם, אז יש להעתיק כזה פלוס מינוס. כן? בוא נגיד ככה, זה יותר טוב מכלום, זה ברור שזה טוב. אבל כן, אם את מעתיקה כבר פלוס מינוס, כבר את יכולה כבר להבין לבד. בסדר, העיקר שאת מבינה. יפה, אז זה הגרף. אז זה היה סעיף ו'. אוקיי, שוב, תרגיל מאוד יפה זה, בוא נעשה את ז'. מה קורה בסעיף ז'? אני צריך את הלוח אבל. יאללה, ככה. כי יכול להיות שיש לי מצב כזה, אני רואה מתי הפונקציה שלי מתאפסת, למרות מחומו שלנו. מתי המכנה, כאילו... כן, יכול להיות שיצא עוד מצב. כבד, ממש, זה כל כאן יצא הסבור. אוקיי, מה קורה בתרגיל? אז אני מוחק את השאלה כבר, בסדר? יכול להיות שזה משפיע רק על הביטול? יכול להיות על מה אתה מדבר? על זין. מסיים היום לפני הזמן? אז בואו נעשה עכשיו את סעיף זין. סעיף זין אמר, תסרטט. כאשר בי קטן מ-0. אז ברור שאני לא אתן חקירה קומפלט, אני רק אבין איך זה הולך לשנות לי את הציור הזה. הרי סיכמנו סעיפי זין, זה הבנה, זה לא תרגילי טכניים. אוקיי, תחום הגדרה זה X שונה מ-B. בואו נלך פשוט לפי הסדר על הכל, רק נשנה מה שצריך. אז איפה רק בי יושב עכשיו? פה. לא נוגע בזה. הלאה. האם זה ישפיע לי על הסימפטוטה הזאת? לא. לא, y שווה 1 נשאר. ממשיכים. היה לנו קיצון. אם הפונקציה, תסתכלו על ה-y tag שלכם, זה ה-y tag שלכם. אם קודם הוא היה תמיד חיובי, עכשיו הוא יהיה מה תמיד? יורד. שלילי, הגרף שלי, אני יודע עכשיו תמיד יורד. בואו נמשיך. הפיתול אפילו לא מעניין אותי, כי אמרתי לכם, פיתול הוא לא כלי עבודה. עזבו אותו, זה יסתנכן לכם אוטומטית. הנקודות האלה לא הולכות להשתנות, 0.2 זה יהיה 0.2, הנה הוא, 0.2, קצת גבוה לדעתי, לא ייכנס לך, שיהיה פה 0.2, ושני בי פסיק 0, רק איפה יושב? יותר, כי הוא יותר שלילי. והגרף שלנו, מה תמיד אמרנו עכשיו? יורד. יורד. אז בואו נראה מה יקרה, ואחרי זה נראה שזה מסתמכן גם עם הפיתול הזה. אז הוא ירד מפה לאסימפטוטה, עברתי אותה, מה אני אמשיך? מלמעלה אני ארד לאסימפטוטה. עכשיו ככה בואו נראה מה היה, איך זה משפיע על זה. זה תפוך, לא? הבי הזה, מה יקרה לסימנים? בואו נסתכל. פה זה חייך, פה זה בחר. זה תמיד חיובי, למעלה. יפה, למעלה זה תמיד חיובי, ופה עוד פעם זה עושה את אותו משחק. אני מניח שזה יחליף פה את הסימנים. אבל יכול להיות שהוא הפוך. זה איקס לא יהיה. זה יצא ככה. אני לא רוצה להגיד תמיד, כי פה שינו משהו בתוך, מה שינו פה את ה... איפה זה? את הבי בתוך משהו, אז אני לא יכול להגיד תמיד. אבל אני הבנתי את הרעיון, אז עוד צורת החשיבה, פשוט לסרוק את התרגיל היה, ואיפה שפשוט להבין, תמיד עלה, תמיד ירד. פה זה שינה את הסימנים, אז פלוס הפך למינוס. זה המשחק. אבל בבגרות הם רוצים שנחקור מחדש? מה פתאום? הרי זה הדבר האחרון שרצים. סעיפי זין זה תמיד סעיפי הבנה. אתה מסביר לבוחן, במקרה הזה עוד פעם, אתה פשוט מצייר את זה. אני הייתי מצייר, אומר, ה-Y tag עכשיו יהיה תמיד שלילי, ולכן הגרף תמיד ירד. לא צריך להסביר עולם עכשיו בי הוא בצד שמאל, שלילי זה ברור, זה יש דברים טריוויאליים. אבל זה שתמיד יורד שווה להגיד מילה על זה. כי הוואי הייתה קודם, עכשיו הוא תמיד שלילי פשוט. טוב, גם תגיד יפה מאוד עם חשיבה יפה.